לפני שהייתי ארכיטקט, הייתי בן אדם. כל מה שמוכל בי נמצא בתוך הבניינים שלי. נולדתי בשם אליעזר, עבד אברהם. מאז שאני זוכר את עצמי, הייתי נב ענד. כמו אברהם אבינו, חיפשתי תמיד את הסדק, את ההזדמנות לצאת אל המרחב. בחרתי לנדוד אל הנגב, אל מדבריות החול. שם, במרחב הפתוח, אתה יכול ליצור בקלות, וגם נשמתך איננה חנוקה. שם נמצאות ההזדמנויות הגדולות. בגיל 25 קיבלתי את החגורה השחורה בשיטת דניס הישרדות ג'י-ג'יצו. 41 שנה לאחר מכן קיבלתי דרגת מאסטר, דן 6. כדי להיות אומן לחימה, אתה צריך לשלוט לפחות בחמש אומנויות, כמו כף היד, ג'ודו, ג'י-ג'יצו, קראטה, אייקידו, קנדו, סכין, אקדח, מקל. בעולם ארכיטקטורה, אתה צריך לדעת לחבר את הפיזיקה, את המתמטיקה, את האסתטיקה, את הלוגיקה, את הפונקציה, את הצורה. ובסוף לצקת לתוכן את הרוח. את הרוח אני שואב מעולם הקבלה. כשאנחנו מגיעים לבחור חומרי גמר שמתאימים לאופיו של המדבר, עץ, כמטה העץ שאחז אברהם אבינו בידו. כמו לאדם, לבניין יש צורה, חומר ורוח. הגענו לכאן, לאחר שהסתובבתי בכל בארות חיי. זוהי הבאר, הבאר המקורית, בארו של אברהם אבינו. הבאר שאליה מגיעים האנשים האלו לראות, לרוות, ואני סגרתי את המעגל. בניתי את הבאר לאדוני אברהם.